פרק למדי ספר התניא. למדנו בשיעור הקודם שהעסק בתלמוד תורה הוא המשכן בליבו של האדם. הוא מהווה את הסביבה להתגלות הבורא. גם מה שעוסק במסע ומתן יכול להיות חלק ממשכן השם בליבו. מה התנאי? שגם המסע ומתן, הדברים האחרים שעושים, יהיה מוכן לשבטו יתברך. את הקשר של התעסקותו בנפש הבהמית יעשה על ידי מצוות הצדקה שייתן חומש לטובת הקדושה. החומש, לכאורה הוא לא הכל, חומש זה 20%. עד חומש, מה יעזור שזה יהיה רק חומש? אומר שהחומש כמו הקורבנות מושך, מעלה את כל מעשיו של האדם לקדושה. כי הוא מקדיש חלק ממנו לקדושה. כך גם בקורבנות, שמקריב איזושהי בהמה, וזה מעלה את כל האדם, את כל הבהמיות שבאדם. לכאורה למדנו בפרק הקודם, שגופו של האדם צריך להיות נבזה בעיניו. זה נכון כשאותו הנפש באמת עומד בפני עצמה, והיא לא באה כמשרתת את הנפש האלוקית. אבל אם הם משבשים את הקדושה, אז לא יהיו כאלה, לא יהיו נבזים. לאכול זה לא דבר נבזה, אם הוא סעודה של מצווה וכדומה. שואל, איך יכול להחזיק את שתי הבחינות האלו יחד? מצד אחד להיות שמח בנפשו, מצד שני להיות נבזה בגופו. אז אומר, אדם צריך להיות בשבירת הלב מצד אותה פעולה של נפש בהמית שעומדת בפני עצמה. מצד שני, בשמחה מצד הנפש האלוקית, וזה לא סותר. המשיך ומסביר לנו בפרק ל"ה את היחס לנפש הבהמית. איך אפשר להכיל אותה עם הנפש לקדושה? והנה לתוספת ביאור, תיבת ולעשותו. כמו שכתוב בדברים, למד, פסוק י' ד'. וגם להבין מעט מזהיר תכלית בריאת הבינונים וירידת נשמותיהם לעולם הזה. שהרי נשמות ירדו להתלבש בנפש הבהמית שמהקליפה ועשית רעך. מאחר שלא יוכלו לשלחה את אותה קליפה כל ימיהם ולדחותה ממקומה מחלל השמאלי שבלב, שלא יעלו מבין הירורים אל המוח. כי מהותה ועצמותה של הנפש הבהמית שבקליפה היא בתוקפה ובגבורתה אצלם כתולדתה. אומר האדם לא יכול לסלק את היצר הרע, את הנפש הבהמית, את אהבות הגוף, רצונות הגוף, ההסתכלות או הידיעות או ההשכלה שבאה בדרכי הקליפה. הוא לא יכול לסלק. כך ירדה להתלבש בעולם הזה אותה נשמה. רק אם לסלק אי אפשר, מה כן אפשר לעשות? רק שלבושיה אינם מתלבשים בגופה ממש. ואם כן,
למה ירדו זה נשמותם לעולם הזה? להגיע לריק הזה שלו. בשביל מה אם כך כל התנועה הזאת? להילחם כל ימיהם עם היצר הרע ולא יוכלו לו? ותהיה זאת נחמתם, ללחמם בכפליים לתושייה ולשמח ליבם בהשם השוכן איתם בתוך תורתם ועבודתם. בשביל זה הם באו לעולם. הכל, העבודה הזאת רק ללחמם לתושייה. ובמילים אחרות, בשביל מה באו לעולם? כדי להבין זה, מביא לנו את זוהר בלק. מה אומר לנו מזוהר בלק? פתח ואמר, החכם אליו בראשו וגובר. כי בעל אתר אינו ידבר לנש אלא בראשו, דילמה בגופו ודורי, דאפיק לחכם יתיר מכל מיני אלמה. אלא קרא אחי ובדי, ניתנה לו יח מרנש בגילוי דרשע דלת אמות. מה הייתה מה? שחית אשר היה ראשי. וכל חי כמנוי ומילוי בראשו, אינו. בהו דשאר וקיימה על רשע. וחד אינו יתאמן, לינדה דהו נהורה, דדליק אל השם. יצטריך למשחה, בגין דגוף הדברנש, יהיו פתילה, נור עד לכלילה. שלום המלכה צבח ואמר, שמן על ראשך נכסה. דה נאור עד בראשו, יצטריך למשחה. ואילו נובד אין תבן ועל דה, החכם אינם בראשו, ולא באתר האחר. מה הוא אומר? נגיד בעברית, זאת אומרת, פתח ואמר, החכם, עיניו בראשו, וגומר. הוא שואל, הוא אומר, אלא בראשו. נו, אז באיזה מקום יהיה? מה, לא בראש יהיה? איפה שמים את העיניים? ברגליים, בידיים? אז הוא שואל, וכי באיזה מקום? אין עיניו של אדם. אולי אין בגופו, או בזרועו, שישמענו חכם יותר מכל העולם? מה, החכם פה בא להגיד לנו, דבר אחר, שהעיניים לא בראש, אז איפה הם? אלא מכלל כך, ובוודאי. איך צריך להבין זה? שלמדנו לא ילך אדם דלת עמוד בגילוי ראש. מהו אתה? משום שהשכינה שורה על ראשו. וכל חכם, עיניו ודבריו, הם בראשו. דיינו באותה השורה ועומדת על ראשו. מי זו שורה ועומדת על ראשו? השכינה. אז איפה עיניו צריכות להיות? בשכינה. וכשעיניו שם בראשו, איפה זה אמרנו ראשו? שעיניו בשכינה הקדושה, ידע שגם האור הדולק על ראשו צריך לשמן, משום שגופו של אדם הוא פתילה, והאור דולק למעלה. איפה זה למעלה? בפתילה. ושלמה המלך צבר ואמר, ושמן על ראשך על יחסר, כי האור שבראשו צריך לשמן. והם המעשים הטובים. ועל דה, ועל זה, אומר שלמה המלך, החכם עיניו בראשו. בראשו, ולא במקום אחר. לכן החכם, איפה עיניו יהיו? יש לי גם גוף. נכון? אבל אם אתה חכם, אז עיניך היא דווקא בשכינה, דווקא ביחד, שזה המקום שבו ישכון השם. והנה ביאור משל זה שהמשיל אור השכינה לאור הנר,
שאינו מאיר ואינו נאחז בפתילה בלי שמן. וכך, אין השכינה שרואה על גוף האדם שנמשל לפתילה, אלא על ידי מעשים טובים דווקא. ולא די בנשמתו שהיא חלק אלוק הממעל, להיות היא כשמן לפתילה. זה קצת שונה מהמשל, אבל זה משל. זה מהמשל שמביא בעל הסולם בחלק ב', שדווקא הפתילה היא האור חוזר, והשמן הוא הגוף. פה אומר משהו אחר. אומר בשמן על ראשך לא יחסר, מה שאומר שלמה המלך, אומר שהשכינה לא יכולה לשרות על גוף האדם, דנו על הנפש הבהמית, שנמשל לפתילה. איך כן יכולה לשרות? על ידי מעשים טובים. מה זה מעשים טובים? של הנפש האלוקית, לימוד תורה, למשל. וגם לא די מצד שני, רק בנשמה. למה? לא די, רק בנשמה, כי זה כמו פתילה בלי שמן. סליחה, הנשמה היא כמו שמן בלי פתילה. ואיך ידליק בשמן בלי פתילה? אלא צריך את שניהם. צריך גוף וצריך נשמה. וברגע שיפעל את שניהם יחד, אז יוכל להצליח. מבואר ומובן לכל משכיל, כי הנה, נשמת האדם, אפילו צדיק גמור, עובד השם ביראה ואהבה בתענוגים, אף על פי כן, אינה בטלה במציאות לגמרי. לבטל ולכלל באור השם ממש. להיות לאחדים ומיוחדים בייחוד גמור, רק הוא דבר בפני עצמו, יראה השם ואוהבו. אז מה זה לא בטלה במציאות? תן נשמה, יש ביטול במציאות. זה אומר שהוא לא קיים מצד עצמו. ואיך אדם יכול להיות לא קיים מצד עצמו? למדנו במושג ביטול, ביטול במציאות. אז אמרנו שביטול האדם במציאות הוא השמת המציאות כבטלה כלפי הבורא יתברך. שלמעלה מהתבטלות רצונו של האדם שרק משים את הרצון שיהיה כרצון העליון שהיא כמו מדרגת בינה. ביטול במציאות הוא שכלל מציאותו אינה מורגשת כקיימת. אז יש ביטול לאני, ויש ביטול במציאות. מדרגת הבינה היא ביטול האני, וביטול במציאות זה מדרגת החוכמה. אז אומר לו פה כאן, שאף על פי שהיא לא בטלה במציאות לגמרי, כמו עובר ירך עמו. רק הוא דבר בפני עצמו, יראה השם ואוהבו. ואת הוא עומד בפני עצמו, המציאות של נשמת האדם לא בטלה. אפילו שהוא צדיק גמור, אז צריכה להיות לו נפש בהמית. אז הוא צריך משהו שיבטא אותו, אחרת הוא לא קיים כלל. כי אם הוא בטל במציאות, אז כאילו אין לו שום פרטיות. רוצה לומר שהפרטיות עדיין קיימת. הוא כבר נולד מאמו.
יש לו פרטיות. רק כשהוא יראה השם ואהבו. כי יש פה שאלה גדולה. איך אפשר שבגמר תיקון תהיה מציאות של עדיין נפרדות או נפרטות ולמרות זאת תהיה שלם? האם כולנו נחזור להיות אדם הראשון, או שעדיין יהיה ראובן ושמעון ולוי וכן הלאה? האם יהיו פרטים או שהכל יחזור להיות אחד? התשובה, יהיו פרטים, ולמרות זאת יחזרו להיות אחד. יהיו אחד בצורה, אבל יהיו פרטים. ואחדות תהיה בצורה. לכן אומר פה אותו דבר. שאפילו צדיק גמור תהיה חזרה, לאחדות, אבל לא תהיה ביטול במציאות לגמרי, הוא לא יחזור להיות כמו עובר ירחימו, הוא לא יכול להיות איבר גופני של נשמת אדם הראשון. הוא יהיה משוייך לזה, אבל עדיין יהיה לו איזושהי ממשות עצמית. יהיה ביטול העני, אבל לא יהיה, ביטול העני זה אומר יראה כמו מדרגת בינה, אבל לא יהיה כמו עובר. מה שאין כן המצוות ומעשים טובים, שאין רצונו יתברך. רצונו יתברך. הוא המקור לכל העולמות והברואים. שיורד עליהם על ידי צמצומים, רבים והסתר פנים של רצון העליון ברוך הוא. וירידת המדרגות עד שיוכלו להתאוות ולהיברות יש מאין. לכאורה קצת קשה. המדרגות לא צריכות להתאוות ולהתברות ולהיברות יש מאין. זה לא על ידי השתלשלות. ההשתלשלות לא עושה יש מאין. אלא היא רק מגלה. את היש מאין שקורה בבת אחת ללא מדרג. בבת אחת יוצא יש מאין. זה בריאה. יצירה זה השתלשלות. ולכן אי אפשר לומר שגורם להתאבות ולהתברות יש מאין. אלא צריך לומר שברא יש מאין ומגלה את אותה בריאה על ידי ירידת המדרגות. ואז הוא מגלה אותו כדבר נפרד בפני עצמו ולא ייבטלו במציאות. אחרי לאחר שנפרדו על ידי הצמצום. וההשתלשלות. כי יש פה, צריך להבין מה קרה. נברא יש מאין, ואז כדי שיוכל להתגלות, אז ישתלשל ממדרגה למדרגה. על ידי צמצומים רבים. עד שבא לתפיסה של התחתונים, שנקראת בחינה ד'. באינסוף זה קרה בבת אחת, לאחר הצמצום באינסוף, זה השתלשל עד שזה הגיע לתפיסת העולם הזה. הוא אומר צמצומים אחרי צמצומים, אבל היה שני צמצומים סך הכל, והשתלשלות אותם צמצומים. היה צמצום א' וצמצום ב'. לא היה הרבה צמצומים. יש הרבה צמצומים פרטיים, שהם צמצומים של המעטת האור, אבל לא צמצום, כמו צמצום א' וצמצום ב' שהם צמצומים מהותיים שכל השאר זה צמצומים משנים בתוך המדרגות הללו. צריך להסביר זה אולי יותר. כאשר דיברנו, וזה מושגים קצת שונים, צריכים להבין אותם,
שבעל הסולם חידש אותם, או הסביר אותם יותר. צמצום א' מוסבר גם בכתבי הארי מספיק. ש"ס צמצם עצמו בנקודה היא באמצע ממש. מסביר בעל הסולם, באות נון, באור פנימי בחלק א', מה זה באמצע ממש? שהצמצום היה במלכות אין סוף שנקראת האמצע ממש. שואל, מה זה אמצע? אין שם מקום. אלא האמצע אומר, הנקודה האמצעית אשר באמצע ממש, זה בחינת ד', שהיא הרצון של גדלות כלי הקבלה, הרצון וההשתוקקות הכי גדולה שיש. למרות שההשתוקקות הזאת עדיין לא נגלתה. היא בחרה קשר של יתר דבקות עם הבורא, לאחר שבחרה בזה, כבר לא יכלה לעמוד כמו עובר בביטול במציאות. כי כל הבריאה הייתה בביטול גמור במציאות. לא ביטול היש, ביטול במציאות. היא בחרה, אני מוכנה להיות בביטול. אבל בביטול היש, לא בביטול המציאות, בביטול האני. ביטול האני זה אומר, יראת השם. אני קיימת בפני עצמי, אבל תהיה לי יראה, וזה שאני קיימת בפני עצמי, מאפשר לי לאהוב. וזה שאני תהיה ביראה, אז זה במקום אותה התבטלות, ואז תהיה התבטלות צורתית ולא התבטלות חומרית. ההתבטלות הצורתית אומרת שתהיה צורה משותפת, ואני אבטל את רצוני שהוא בעל מנת לקבל, ואני אהיה עם צורה שבעל מנת להשפיע. לכן אומר שאחרי הצמצומים לא יבטלו במציאות. לאחר מכן, זו הייתה מציאות כל כך רוחנית, שהייתה צריכה להשתלשל בפרצופים בעולם אדם קדמון, מפרצוף גלגלת, לאב, לסג, ומשם, אחרי שהיה נקודות הישג ורצה להתפשט גם לבחינת המלכות של עולם אק, לא יכול, ואת המלכות של עולם אק פירט עוד. ועשה עוד צמצום שכדי לפרט את המלכות, היה צריך לחלק אותה לשתיים. לצד גלגלת ועיניים של אותה מלכות ולצד האחב שלה. ובאחב של אותה מלכות ברה עוד עולמות, בגלגלת ועיניים שלה את עולם הצילות, ובבריאה ובאחב שלה, שהם נקראים גם זד אבינה, את עולמות בריאה, יצירה ועשיר. כשבא להתפשט ולחבר את הכל יחד בעולם הניקודים, אז הייתה שבירה, והיות והייתה שבירה רע שלא יכול כך לברוא את העולמות, אז ברא את עולם הצילות, ואת כל מה שנפל לעולם בריאה, יצירה ועשייה, מתקנים לאט לאט כשמעלים אותם לעולם הצילות. וכל הצמצומים זה שצמצם את עצמו וירד לעוד מדרגות יותר קטנות בעולם הבריאה, ובעצם הצמצומים שהוא מדבר פה זה הפירוטים שיש בעולמות בריאה, יצירה ועשייה, של אותו אחפ, שירדו במלכות למטה מפרסה. הצמצומים האלה אחר כך התפרטו גם בנשמות לאחר את אדם הראשון, ואלה הפירוטים ההולכים ומתעצמים לנשמות שהיו בהתחלה. נשמות, נשמה אחת, שהתפרטה לקין והבל, מקין והבל הלכו והתפרטו יותר ויותר, וזאת כדי לעשות את העבודה. ככל שחוטים יותר, צריך יותר פירוטים. כי את אותו דבר שהיית צריך לעשות בבת אחת, צריך לעשות לאט לאט. כשנותנים לך הזדמנות לעשות ואתה לא עושה, צריך לעשות אחר כך לאט לאט. אז אלה הצמצומים פחות או יותר, יש הרבה מה להבין אותם, אבל להבין את ההבדל הגדול שצמצום א' היה יציאה מהביטול במציאות, וצמצום ב' היה הפירוט של אותה מציאות, שחלקה את המדרגה לשתיים, כלי השפעה וכלי קבלה, ומשם זה רק פירוטים של אותם כלי קבלה. יש חלוקה ויש פירוט, שתי עניינים. אבל עיקר הכל, זה הצמצום האלף שהוציא אותנו מהביטול במציאות. הוציא אותנו לישות עצמאית, שצריכה לחזור על ידי יראה להשם יתברך. אז על זה צריך להגיד שלא יבטלו במציאות. שלא יבטלו במציאות צריך גם לומר
שלא יתבטל צמצום א', כי הוא אפשר את היציאה מהתבטלות במציאות, מעבר לבחינה א' לבחינה ב', דאין סוף. ועולם אדם קדמון הוא הביטוי של בחינה ג' שגם היא נחלקה לשניים. גמר תיקון יהיה בבחינת מלכות דאין סוף של כלל העולמות שתבוא לידי ביטוי. זאת אומרת, אם אנחנו לוקחים את כל העולם ומחלקים לדלת בחינות, אז הכתר הוא מחשבת הבריאה, וחוכמה שזה ייעוד, שזה ביטול במציאות, זה בחינת אינסוף, שזה מלכות אינסוף, שקיבלה את כל האור, כמו עובר, שרואה מסוף העולם ועד סופו. לאחר מכן הצמצום א', זה הלידה של העולם, זה בחינה ב', שבא לידי ביטוי. אחרי שבאת, זה נקרא עולם הצמצום. לאחר מכן באה בחינה ג', שזה כל זמן התיקון, כל שיטה אלף שני, כל מה שקרה, קורה בתוך המציאות של זעיר אנפין, לכלל העולם. וגמר תיקון יהיה במלכות, שזה כבר בחינת משיח, וכל מה שקורה אחרי משיח. כל זה מה שבאנו להסביר, מה שכתוב, ולא יבטלו במציאות. דהיינו, לא יחזרו להיות בחינה א', אלא יישארו בחינה ב'. וזה גם נקרא בריאה, כי בינה היא כנגד בריאה, וזה מבטא את המציאות של הבריאה עצמה, ולכן הוא אומר שזה הצמצום זה כמו הבריאה עצמה, אבל זה רק ביטוי, זה רק התגלות של הבריאה שהייתה יש מאין כבר במלכות אין סוף. מה שאין כן המצוות הם פנימיות רצונו יתברך, ואין שם מסתר פנים כלל. אין אחריות שבהם דבר נפרד בפני עצמו כלל, אלא הוא מיוחד ונכלל ברצונו יתברך, והיו לאחדים ממש בייחוד גמור. אז יש מדרגות שגרומות להפרדה, והמצוות עליהם הוא אומר שהם מיוחדים לגמרי במציאותו יתברך. נלמד עד כאן היום שאלות חזרה. שאלה ראשונה, מה תפקיד, לא סליחה, לא מה תפקיד, מדוע לא יוכלו בני האדם לשלח את הנפש הבהמית ולדחותה ממקום החלל השמאלי כל ימיהם?
שאלה שנייה. למה ירדו הנשמות לעולם הזה לכאורה להתייגע על הריק? שהרי כל חיים נלחמים ביצר ואי אפשר לבטלו. שאלה שלישית, למה מדמה את נשמתו של האדם ולמה מדמה את הנפש הבהמית? וזאת כדי להסביר את הזוהר בפרשת בלק. שאלה רביעית, מדוע ועל פי איזה חוק נשמתו של האדם, אפילו אם הוא צדיק גמור, אינה בטלה במציאות לגמרי? שאלה הבאה, מה ההבדל בין ירא השם ואוהבו לביטול במציאות? שאלה שישית, הסבר את המושג יש מאין להבדיל מירידת המדרגות. שאלה שביעית, מה ההבדל בין המצוות לשאר המעשים של הנפש הבהמית שאומר שהם פנימיות רצינו להתברך? ואינם נפרדים ממנו. עד כאן היום, תודה רבה.